נולדת בשנת 1937 אל שדות העמק ועדרי הצון של קיבוץ תל יוסף, בן לאבא דודיק איש ההגנה ולאמא רבקה. כילד ציפית שעות לשובו של אביך מפעולות הנותרים. בגיל הנעורים הזנחת את הלימודים, נמשכת לטרקטור ולעדר הצון. לא היה גוזז טוב ממך בעמק כולו. אם לא חזרת מהמראה, ידענו ששוב התגעגעת לסוסים. אהבת מוזיקה בכל מאודך. בתזמורת הנושפים של תל יוסף ניגנת בריטון, מין חצוצרה גדולה כזו, וסקסופון. את הסולו שלך מתוך המשורר והעיקר, מעט סופה, החבר'ה ביקשו שוב ושוב. אחרי י"ב גויסת לשנת ההדרכה בחטיבת הנוער של איחוד הקבוצות והקיבוצים, תפקיד שהיה תפור לפי מידותיך. בתום השנה, באוגוסט 1956, התגייסת לצה"ל והתנדבת לצנחנים. בצניחה האחרונה נפלנו בשדה חרוש ואתה נחבלת בגב. מאז התחילו לך בעיות גב, עד שלא יכולת ללכת עם החגור. ושיתח לפניו את העיר בשעונה. בנשף סיום קורס קצינים, הזמנת אותי לרקוד. אישי, אמרתי, אני לא יודעת לרקוד, אני אדרוך לך על הרגליים. אין דבר, אמרת. דרכתי לך על הרגליים, ואתה באבירות אמרת, רקדת יפה. והושיט את ידו לקראתם. הייתי ילדה חיילת, שהוקסמה מהשילוב הנדיר שבך, של חום ועדינות, השופעים מגוף גדול וחזק, מהחיוך הביישני על פני הקצין, במדים שקועלמו אותך. כשחזרת לקיבוץ היה מובן מאליו שנכנסת לריכוז חברת הילדים. אחרי שהתחתנת עם נירה באוגוסט 1961, עברתם לתל אביב. הן לי ולך יש כל אשר נשאלה, מבלי מילים נדע זאת כי נוהג. בתקופת ההחלמה מהניתוח בגב למדת לבגרות, ואחר כך יצאת לטכניון להנדסת אלקטרוניקה. בחיפה נולד עמית, וכשחזרתם לתל אביב נולדה טל. זה המשעול שבו דורכות רגלינו, בשני קצותיו הדשא לא איבור. כשהחלו ידיעות שהמצרים מרכזים כוחות בסיני ב-1967, התייצבת בבסיס. לחמת איתנו ברפיח בפיקודו של רפול. ביום השני למלחמה תפסנו שלושה מצרים בלי נשק ורצינו לחסל אותם. אתה התנגדת. החבר'ה רצו לפעול באלימות נגדך עד שדרכת את האוזי והרחקת אותם מהשבויים. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? אחרי המלחמה נשארת בשירות והצטרפת כסמגד לסיירת חרוב. בתפקידך החדש המצאת כלים לטשטוש דרכים בזמן מרדף ולגילוי עקבות חבלנים. תוך כדי השירות סיימת לימודים והגשת עבודות לטכניון. למרגלות ההר נולד ליד הנחל. במרדף התחבנו מאחורי זחל והמחבלים היו בשיחים. ניגשת אליי ואמרת, בחורצ'יק, תן לי את הקלצ'ניקוב שלך, אני רוצה לראות. אמרתי, מה פתאום, גם אני רוצה לראות. טוב, תראה אתה וגם אני. ככה הכרתי אותך. היית שונה ממפקדים שהכרתי. שמעתי שעברת למודיעין. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטע סוכה,
מאבן המבצר האפורה בנה לו בית. כשאני חוזר לבית שלנו בבאר שבע, אני עולה במדרגות ומתחיל לרוץ. נכנס לחדר הילדים, ניגש אל הבת, ניגש אל הבן, ורק אז אני רגוע. באוניות סוחר, אך יש אשר יניח כלי מלאכתו. כשהשתחררת ב-1973, עברתם אלינו לעמק הירדן. הייתה לך תוכנית ללמד בבית הספר המקצועי אלקטרוניקה וחשמל. עד שהמשפחה באה, גרת אצלנו בבית באפיקים, הכנת חומר להוראה. בתקופה זו התקרבנו מאוד. הבוכיות, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא? פרצה מלחמת יום הכיפורים ואתה יצאת, למרות שלא גויסת. זוכר את הפרידה? אמרתי, שמור על עצמך, ואתה ענית, הפעם אני לא מבטיח שום דבר. פגשתי אותך בסיני, שאלתי אותך לאן? לאהוד ברק, להיות חייל שלו. בחווה הסינית, ב-17 באוקטובר, הטנק שלנו יורה לכל עבר ואש המצרים נמשכת מכל הכיוונים. לפתע נורה צרור משוחה מצרית, אני רואה אותך נפגע. כילוח דם זורם מצווארך ואתה צונח פנימה אל תוך הטנק. המחשבה שלא אראה אותך יותר, שלא תיכנס הביתה בחיוך החם ותאמר, היי חמודים, מעבירה בי כאב עד לדמעות. וגלבוע ואל ארבו העמק נסע ויופי שעוד לא היה כמו. בוא רגע אבא, תראה איך עוברים חיים שלמים. אני בעצם לא מכירה אותך, ורק עכשיו, כשאני אימא, אני יודעת כמה היית חסר לי. שמיים אך החיטה צומחת שוב. אני עדיין מחכה כמו ילד, מתגעגע, כואב, וכן, אפילו בוכה לפעמים. אילו יכולתי, הייתי אומר לך רק דבר אחד. אבא, תיזהר. מן האפר המר העיריות עולות, ועל הדשא ילד וחלבו. אישי שלי, הרבה דברים הייתי רוצה לספר לך. עמית שלנו כבר אבא, לטלי הקטנה משפחה משלה, ואתה סבא לחמישה. כולנו נפגשים בכל שנה באביב, לרגלי האנדרטה שהקימה המשפחה בתל יוסף הישנה. מטיילים בעמק או עולים לגלבוע, ואתה ודאי מביט בנו מלמעלה ומחייך את החיוך הביישני שלך.